לכולם, אנחנו נמצאים ככה בערב שבת שירה. שבת זאת נקראת שבת שירה על שם שירת הים, שאמרו בני ישראל בצאתם ממצרים בקריעת ים סוף. ואחים יקרים, אתם יודעים, פעמים רבות במשך החיים שלנו יש לנו כל מיני דילמות, מה לעשות, איך לעשות, מה יהיה, איך יהיה, תראה איזה מצב כמו עכשיו, תסתכל מה הולך בעולם, גל ראשון של קורונה, גל שני, בר מינן, גל שלישי, כל משבריך וגליך עלי עברו, והגל האחרון בר מינן, השם יצילנו, קשה. קשה מכולם. וכמה אנחנו, רבותיי, לא מבינים כבר, ואנחנו לא נדע מה נעשה, ממש ככה. והרבה פעמים במשך חיינו יש לנו כל מיני דילמות, אם זה בדברים גשמיים או רוחניים גם יחד. איך לפעול? מה עושים, ריבונו של עולם? בפרשת השבוע זה קיבל משנה תוקף. כשעם ישראל יוצאים ממצרים ומגיעים לצומת דרכים, אין מילים אחרות, צומת דרכים. ימינה, מדבר, חיות רעות, שמאלה, מדבר, חיות רעות, מאחורה, מצרים רודפים אחריהם. אני לא צריך לתאר לכם מה זה נקרא שרודפים אחריך אויבים ואתה חסר אונים. אף אחד לא יודע להשתמש בכלום, בשום נשק. כולם עבדים שברחו יצאו ממצרים, ומאחריהם אויב מלומד מלחמה, עם תכסיסים, עם כלים. ובפרט שכשמסתובבים אחורה הם רואים את מי? את האדונים שלהם, שאתה, יש לך דיסטנס ממנו, והפחד הוא הרבה יותר גדול מסתם אויב. ומלפנים ים, מה עושים, ריבונו של עולם? מה עושים בני ישראל? מה עושים בני ישראל? צועקים על משה. מה עושה משה? צועק לשם. ויצעק משה אל השם. מה הוא אומר לו הקדוש ברוך הוא? מה תצעק אליי? תגיד, מה זה מה תצעק אליי? תגיד, מה הולך פה? אתם תגיד לעצמכם, אתה עומד ושלוש מיליון בני אדם מאחוריך, צועקים עליך. מה תצעק אליי? אני לא מבין. הקדוש ברוך הוא כביכול כאילו לא מבין את משה רבנו. מה? הרי אם יש מישהו בעולם שמבין אותנו כמו הקדוש ברוך הוא, אנחנו משתדלים ללמוד היום כל מיני דברים, איך להבין האחד את השני, ומה זה בן אדם לחברו, ואיך צריך להיכנס לנעליים של השני ולהבין אותו. רבותיי, אנחנו צריכים ללמוד את זה. אנחנו צריכים ללמוד ממידותיו של הקדוש ברוך הוא, והלוואי ונגיע לאחד סיק מיליארדי, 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 ואם אני אגיד את זה ככה עוד מיליון שבועות, זה לא יספיק. הפרומיל של הפרומיל של הפרומיל, אז וואו, הגענו למשהו ענק. רבותיי, הקדוש ברוך הוא, כי הוא ידע יצרנו, הוא מבין את האדם ברמות הכי גדולות שאדם לא יכול לתאר גם. והוא מבין אפילו את הרשעים. את משה רבנו הוא לא מבין. מה, אתה לא מבין שאדם נמצא בלחץ? מה תצעק אליי? דבר בני ישראל וישראל. שאו לאן? לאן? ימינה, שמאלה, למדבר, אחורה, למצרים. לאן? לים. אומר לו הקדוש ברוך הוא למשה, אני לא מבין מה אתה צועק. רשי אומר, מה תצעק אליי? אומר רשי, לפי שהיה משה מעריך בתפילה. אמר לו הקדוש, תביא לי רגע את החומש פה בבקשה, תביא לי את החומש וגם את המשקפיים, פה פה. אני אקרא את זה מבפנים, אני רוצה לקרוא את הלשון של רשי. פה המשקפיים, שנייה אחת, אני אקרא את הלשון שלו. היה משה רבנו מעריך בתפילה, אתם שומעים מה שזה? משה רבנו עומד, מתנדנד, הנה, הנה, הביא. מועד, מתנדנד, מעריך בתפילה. אומר לו הקדוש ברוך הוא, מוישה, רב מוישה, הוא זוגסטר, מה אתה עושה? תראו, אני אקרא לכם את הלשון שלי. מה תצעק, ואומר אדוני אל משה, מה תצעק אליי, דבר בני עשר ועשר. למדנו שהיה משה עומד ומתפלל, אומר רש"י.
אמר לו הקדוש ברוך הוא, לא היית להאריך בתפילה שישראל נתונים בצרה. אז מה אתה רוצה שאני אעשה? אמר לו, אני לא מבין אותך, עכשיו אתה מתפלל? מאריך לי בתפילה? עכשיו עם ישראל נתונים בצרה. מה עושים בצרה, לא מתפללים? איי, מה תצעק אליי? אבותיי, עליי הדבר תלוי ולא עליך? מה, אתה צועק אליי כאילו תלוי בי? תלוי בך. כמו שנאמר לעליי, לאלן, על בניי ועל פועל ידיי תצבוני. דבר אל בלי ישראל וישאו, אין להם אלא ליסה שאין הים עומד בפניהם. כדאי זכות אבותיהם, והם האמונה שהאמינו בי ויצאו לקרוע להם הים. רבותיי, שמעתם, לפעמים לא צריך, אומר הקדוש ברוך הוא, עכשיו להאריך בתפילה. עכשיו צריך להראות מעשה בפועל. תראה לי. יש אנשים, רבותיי, שמאריכים בתפילה במקום שלא צריך להאריך. ואפילו משה רבנו בעולם מוכיח אותו על זה. עכשיו זה לא זמן של תפילה. עכשיו זה זמן להראות מסירות נפש. עכשיו זה זמן ללכת ולהאמין באמונה שלמה, כמו שהאמנתם שאני מוציא אתכם ממצרים, תאמינו שנקרא לכם היה, כנסו פנימה. רבותיי, יש מצבים שלא צריך להתפלל יותר מדי, צריך תמיד להתפלל, כן? שאחד לא הבין אותי לא נכון. אבל זה לא מה שהשם מצפה ממך עכשיו. ודאי שתפילה תמיד יש לה כוח גדול. אבל יש מצבים שעכשיו זה לא העניין של תפילה, עכשיו העניין הוא משהו אחר. עכשיו הוא עניין הוא אחר. מה העניין עכשיו? לעשות מעשה. רבותיי, אנחנו נמצאים עכשיו בזמן שאנחנו מעריכים בתפילות, מתפללים, אני לא יודע אם מתפללים מספיק, אבל מתפללים, אבל השם מצפה למעשים. דבר אל בני ישראל וישאו, כל אחד צריך להסיע את עצמו מהעבירות, ולהסיע את עצמו לכיוון התורה והמצוות. להסיע את עצמו, רבותיי, לברוח מדברים לא טובים, בין אם זה בין איש, בין, איש, בין, בין, בין אדם למקום, בין אם זה בין אדם לחברו. לשנות פאזה, אחים יקרים, לשנות פאזה, העולם כבר לא כמו שהיה, תראו, אבל זה לא אותו עולם. אנחנו אולי בתת מודע עוד חיים בעולם הקודם, אבל תדעו לכם, זה לא אותו עולם. זה לא אותם חיים. בתי החולים קורסים. אנשים נפטרים. אנשים מושפזים. אנשים נאנקים עם כאבים, עם איסורים. במחלקות קשות בבתי חולים ברמינן. אנשים לא יכולים לנשום בכוחות עצמם. דבר אל בני ישראל וישאו. אחים יקרים, צריך להתפלל. אבל עכשיו זה הזמן להראות מעשים טובים. עכשיו זה הזמן, רבותיי, לתקן. לחבר ולא להפריד. לחבר ולא להפריד, רבותיי. אנשים עכשיו מנסים לעשות לנו פה בלגן. יש כאלה שעושים פרובוקציות ומנסים לזרוע בינינו הרס וחורבן, לעשות בינינו מחלוקות. בין דתיים לחילונים, בין כאלה לכאלה. חבר'ה, אתם לא מבינים שאנחנו מסכנים את כולם. אנחנו הולכים אחרי האנשים הרעים האלה ואנחנו מסכנים את כולנו. כל מי שמאמין לשטויות שלהם גורם לחורבן, גורם לפירוד. ואין משהו נורא בעולם שגורם לגזרות קשות כמו הפירוד. לשון הרע שכולה כעבודה זרה גילוי רד שפיכות דמים. בית ראשון נחרב על שנאת, על מה? על שלוש עבירות חמורות נבנה אחרי 70 שנה. רבותיי, בית שני נחרב על שנאת חינם. ותראו כמה זמן, אנחנו עוד מעט 2,000 שנה, רבותיי. עוד מעט 2,000 שנה ירחם השם ישמור ויציל. תראו מה זה. ואנחנו עוד רודחים אחרי כל הנשים האלה שמנסים, בגלל שזה עכשיו קרוב לבחירות, השם ירחם. אז כל אחד מנסה הפרד ומשול, להפריד ולמשול. כל אחד פתאום זה יוצא בקרזות, אנחנו לא נשב עם החרדים, ואנחנו לא, ואנחנו לא. זה נהיה טרנד, כמו תמיד, אנחנו תמיד עסק חבטות של כולם. חיים יקרים, לא משנה איך אתה קורא לעצמך, חילוני, מסורתי, דתילוני, לא יודע מה אתה. תדע לך דבר אחד, אתה רוצה להציל את עצמך ואת עם ישראל, את המשפחה שלך, את החיים שלך. תשמע לי, אח שלי, אני לא פוליטיקאי. אבל אני יודע דבר אחד. איפה שיש פירוד, יש צרות. עזבו, אל תאמינו לי, הסתכלו על ההיסטוריה. מה יותר גדול מהמציאות של בית המקדש החרב, שאנחנו יושבים כל שנה בתשעה באב על הרצפה ובוכים? מה אתה בוכה ולא מתקן את המעשים? יושבים כל שנה ובוכים לארץ כבר כמעט 2,000 שנה.
רבותיי, זה רק על שנאת חינם חרב הבית האחרון. היה בו תורה, היה בו הכל. לא היה בו עבודה זרה, לא היה גילוי עריות, שפיכות דמים, היה שנאת חינם. קמצא ובר קמצא. פירוד. כוחניות. לך מפה, אתה לא תאכל פה. זוז מפה. לבזות אחרים. איך הגמרא אומרת שם, באורי כמה גדול כוחה של בושה, שהקדוש ברוך הוא נתן כוח לבר קמצא להחריב את בית המקדש. אז מה? אז אנחנו נשמע בכל כל מיני אנשים שיושבים באחרה מסך, ויש להם כוח בגלל רק בגלל שהם על במה? ואנשים סוגדים להם, מי הם? הוא עובד, הוא בן אדם עובד, בדיוק כמו שאתה הולך לעבוד בעבודה שלך, זה העבודה שלו לעמוד על במה. ובגלל הפרסום שלו כבר עושים מנו אליל, רבותיי, מי הם האנשים האלה? מה המניעים שלהם? מה הראש שלהם? במה הוא אוחז? יש לי כל כך הרבה על מה לדבר, ואני בוחר לדבר דווקא על הנקודה הזאת, רבותיי, כי אני רואה שזה SOS, זה צועק לשמיים. אתם לא מבינים, רבותיי, זה. עד מתי יהיה היצר הרע הזה בינינו של הפירוד לבבות? במקום שעכשיו נאחד כוחות ונשנס מותניים ונחבק אחד את השני, עכשיו זה זמן לריב. עכשיו זה זמן לעשות בלגן, אם אני מדבר גם לחרדים, אני לא מצדד באף אחד. מי שעושה דברים לא טובים, אני מגנה אותו, זה לא משנה מי זה יהיה. אתה עושה לא טוב, אתה עושה חילול השם, אני מגנה את זה. מה, אנחנו, יש לנו סנטימנטים למישהו? אנחנו סנטימנטים רק לאמת. אותם אנשים שקוראים לעצמם חרדים ועושים פרובוקציות, ועושים בלגן, עושים חילול השם, הם עושים צרות. אבל אני פונה אליך, אח שלי, שאתה, גם אם אתה לא דתי, ואתה לא יודע מה אתה, ואתה רואה בטלוויזיה שהם ירחים כל מיני דברים שמראים לך, מה שהם בוחרים להראות לך. מישהו שלח לי, הרב, ראית? לא, אני לא רואה. הרב, ראית? מה ראית? הגיעו לבני ברק מלא שמאלנים, צילמו אותם, הופכים פחי זבל והם זורקים אבנים על שוטרים, והם שמו על עצמם ציציות. הם עושים פרובוקציות, אתם מבינים? לא שאני אומר שאין חרדים כאלה, לצערנו. זה לא חרדים, זה אנשים בלי עירת שמיים. מי שעושה שטויות כאלה זה לא חרדי. הרב שח צעק נגד זה בזמנו, אמר לא שייך לבני תורה לעשות דברים כאלה, אסור להם לצעוק ברחובות, זה לא מתאים בכלל. אתם יודעים איך עושים הפגנה? אתם רוצים לדעת איך עושים הפגנה? הגמרא במסכת תענית דף י"ח מביאה שכשהיה עשו לעם ישראל, גזרו עליהם לא למול את בניהם ולא לעשות שבת ולא ולא ולא, הלכו לאיזה מטרונה אחת, לאישה חשובה, ושאלו אותה, תגידי, איך אנחנו יכולים לצאת מהצרה הזאת? אתם יודעים מה היא אמרה להם? צאו והפגינו בלילה. איך הוא תעשו הפגנה? אתם יודעים איך עשו הפגנה? אתם יודעים איך הם עשו הפגנה? ההפגנה שהם עשו זה היה, שמעו את המילים, רבותיי, שימו לב לצורת הפגנה. לא שרפו פחים, לא שרפו צמיגים, לא שרפו אוטובוסים, לא יקעו אף אחד, לא זרקו אבנים, לא צרחו ברחובות, לא עשו בושות. אתם יודעים מה הם עשו? הם צעקו ככה. אוי! אוי! ככה הם צעקו. אוי ריבונו של עולם, לא אחים אנחנו! הם צועקים לגויים, לא אחים אנחנו! לא אחים אנחנו! למה אתם עושים לנו ככה? רבותיי, ההפגנה הייתה לזעוק, להגיד כמה כואב לנו. כמה לא בסדר, למה מתעוללים בנו, מה עשינו? רבותיי, אתם יודעים, הגמרא אומרת, אחרי ההפגנה הזאת ביטלו את הגזירה. זו הפגנה. אתם יודעים פעם הפגנות של חרדים מה היו? הפגנות הרציניות שהיו שם גדולי ישראל? פעם, אני לא אשכח את זה. בורג, אברום בורג, הוא יצא נגד התורה והוא בא לטובת בית המשפט העליון. זה היה לפני יותר מ-20 שנה. רבותיי, כל החרדים עם גדולי ישראל הגיעו לכותל. אתם תראים לעצמכם הפגנה עם גדולי ישראל איך נראית. זה לא יהיה אבנים ולא יהיה פחים ולא יהיה צמיגים. רבותיי, עמדו שם כולם ביחד ואמרו פרקי תהילים ואמרו שמע ישראל וקיבלו קבלת מלכות שמיים באהבה, וגדולי ישראל אמרו דברי תורה והתפזרו איש איש לביתו. זו הייתה הפגנה. לזה אני יכול לקרוא את הפגנה. מה זה? לבוא ולעשות פוגרומים, קוראים לזה הפגנה? לבוא ולעשות ברחובות כל מיני שטויות והבלים ולבזות את עצמנו ואת התורה, זה לקרוא לזה הפגנה? אפשר לקרוא לזה אולי חילול השם רבתי, בר מינן, בשם התורה, אבל זה לא בשם התורה, כי כל גדולי ישראל
בחיים לא נתנו לזה יד, לדבר הזה, ועד רבה, תמיד יצאו נגד זה. לא משנה מה שלא יהיה. אז אנחנו קודם כל אומרים, חבר'ה, בואו נירגע. בואו נירגע, גם שיש תסכולים, וגם שיש לנו כל מיני, ככה לא פותרים בעיות, ככה יוצרים בעיות. תראו כמה בעיות יוצרים. באים שוטרים, אלה עושים טעויות, ואלה עושים טעויות. אלה חוטפים מכות, ואלה נפצעים, ואלה זה, ופה שורפים אוטובוס, ודמת, היה נהיה שריפה, השם מלחם שלא משתלטים עליה, זה היה מעל חוטי חשמל. עשו נזק לאוטובוס, שווה לא יודע כמה מיליונים. מה זה כל זה? מה כל השחטה הזאת? מה, לאן מגיעים? זה מוביל למשהו טוב? ומה נהיה מזה הלאה? מרים את זה ברחוב, מרים את זה בטלוויזיה. בגלל זה אנשים אומרים, תראה את הדתיים האלה. תמיד שזה אצלנו, תראה את הדתיים האלה. שיהיה הפגנות בבלפור וירסקו שוטרים ויעשו הכל, זה אף אחד לא יראה את זה, כי זה הם. הם הרי אדונים על הטלוויזיה ועל מה כן זכות הציבור לדעת ומה לא זכות הציבור לדעת. אני אחליט מה זכותך לדעת. מה שאני רוצה להראות לך, אני אראה לך. זה שהם, האמת אצלם והם יודעים הכל, זה כבר דיברנו על זה עשרות פעמים וחבל על הזמן שלנו. משם הרי לא תבוא לנו הישוע, אנחנו לא סומכים עליהם והם בשבילנו לא איזה מישהו שאנחנו סומכים ונשענים עליו בכלל. אבל אנחנו צריכים לדעת לפחות את הכלים שיש להם בידיים, הם יכולים לעשות לנו כשאנחנו לא נשמור על עצמנו. הם מתים שנעשה את הטעויות האלה. ולזה אני קורא רבותיי לכל אחד להתעשת, להפסיק עם השטויות הללו, זה לא דרך של תורה, זה לא דרך של מצוות. ורבותיי, לא ללכת גם לראות את ההפגנות האלה, לא לעמוד שם, לא להתקרב לאזורים הללו. ככה שמעתי שהשבוע הוציא מרן הרב קניבסקי, השם ישמור טובו, עוד הרבנים, להוציאו מודעה, לא ללכת להפגנות האלה, אפילו לא להסתכל, כי מי שמסתכל על זה, זה משחית את הנפש, רק לראות את זה. ככה לשון שלהם, משחית את הנפש. זה אמת לאמיתה. זה אמת לאמיתה. מה לנו ולשטויות הללו? שב בבית, תקרא תהילים, תתפלל לשם, תעשה מעשים של חסד, תעשה מעשים של נתינה, מעשים של ייחוד, מה כל השטויות הללו? ומעידך, אני פונה רבותיי לכל אלה, שאומרים, כן, ראית בטלוויזיה מה דתיים עשו. למה לא יראו לך בטלוויזיה מה קרה, מה עשו בבלפור? כי הם בחרו לא להראות לך. ולמה לא יראו לך מה עשו לערבים שם? כי הם בחרו לא להראות לך. ולמה לא יראו לך כל מיני דברים כאלה ואחרים שהחילונים עושים ובחוץ ומתתים את זה? כי הם בחרו לא להראות לך. בחרו להראות לך איך הדתיים מפיצי מחלות ואיך הם יושבים ביחד. רבותיי, סיפרו לי היום, שאלפים אלפים אנשים, לא יודע אם אלפים, אבל מאות אנשים בטיילת יושבים, מפוצצים את הטיילת. ועובר שוטר, והוא אומר להם, חבר'ה, לזוז, רק משפחות גרעיניות ביחד, כן? יפה, אז זה בסדר. הכל טוב, אתם מבינים? אז הם בוחרים מה להראות ומה לא להראות, ומי מפיץ מחלות ולא מפיץ מחלות, וכן על זה הדרך. רבותיי, קצת להתעשת, ולהפסיק להיות פטי מאמין לכל דבר. לדעת שקודם כל, בכל קבוצה שלא תהיה, יש את הפורעים, הבלאגניסטים, גם בתוך הדתיים, כן? וגם בתוך החילונים, וגם בתוך מי שאתה רוצה, תמיד יש את הקומץ הקטן והרעשני. וגם בעם ישראל שיצאו ממצרים, רבותיי, היה את זה. וניתנה הראש ונשובה מצרימה, כן? הם באו על משה ביציות, ניתנה ראש ונשובה מצרימה. רבותיי, תמיד היה את האנשים האלה. לקחת אותם בתור דוגמה, הנה הם כולם, למה? למה עושים הכללות? לא הכללה בכיוון הזה, ולא הכללה בכיוון השני. לא כל החילונים גנבים, ולא כל החילונים שקרנים, וגם לא כל החרדים הם כאלה. אז מה? אז תמיד כל אחד יש בכל בית, איך אומרים, כל בית יש שירותים? יש, בכל קבוצה יש אנשים שהם יוצאי דופן. הם מחוץ למערכת, הם עושים בלגנים. נו, אז מה נעשה? מה נעשה? מה נעשה? אז יש כאלה שמנסים לעורר את זה וליצור בלגן. רבותיי, אנחנו צריכים לדעת. העבודה שלנו בימים הללו זה להתאחד ולא להיפרד. מה אתה רוצה, לסנות דתיים? אני כבר אמרתי לכם, מי ששונא דתיים הוא לא שונא את הדתי. מי שעכשיו שונא אותי, זה לא שהוא שונא אותי בגלל שהוא שונא אותי, הרי אני לא עשיתי לך כלום. למה שאתה רואה אותי עם זקן אתה שונא אותי? כי זקן מה מייצג? תורה. הוא מייצג את הקדוש ברוך הוא. במילים אחרות אתה שונא את התורה ואת הבורא יתברך. כי אתה אומר, מה אתה דתי? אז מה אתה רוצה שאני חילוני? שאני לא אעבוד את השם. אז אתה לא שונא אותי. הרי אם אני שונא מישהו ואני אומר לו, איך אתה לא מתבייש? מה עשיתי? איך אתה עובד אצל משה?
הוא שונא אותי או שונא את משה? הוא שונא את משה. איך אתה לא מתבייש את הדתי? במילים אחרות, איך אתה מתבייש לעבוד את השם? אתה לא שונא אותי, אתה לא שונא את הרב ההוא, אתה לא שונא את החרדי ההוא, את הילד הדתי ההוא שלומד תורה, הרי אם הוא היה לומד בבית ספר של נעמת, הרי אם הוא היה לומד בבית ספר שאני לא יודע איך קוראים לו, של איזה ארגון כזה או אחר חילוני, היית מעריך את הילד, איזה חמוד. אבל ברגע שהוא יש לו פאות ויש לו כיפה שחורה, ובתלמוד תורה אתה שונא אותו, אתה לא שונא אותו, אתה שונא את משהו שהוא עובד לו, את המערכת שהוא עובד אליה. רבותיי, מי שרוצה לשנוא את השם, אני לא יודע. אני לא יודע אם יש מישהו כזה. אני לא מאמין שיש יהודי כזה. רק אנחנו לא מספיק חושבים. עכשיו שאתם חושבים את זה בדרך כלל, פתאום אומרים, וואו, צודק. בטח שאני צודק. בוודאי שאני צודק. ומאידך אני רוצה לומר, מי שמקדש שם שמיים, אשר באשר חלקו הבא, מחלל שם שמיים, אוי לו ואוי לנשמתו. חזל אמרו, ואהבת את אדוני אלוהיך, שיש שם שמיים מתאהב על ידך. זה ואהבת את השם. תגרום שכולם יאהבו את השם. תראה להם כמה התורה היא חיובית. תראה להם כמה אתה בן אדם טוב. תראה להם כמה אתה בן אדם בעל דרך ארץ. יודע להתנהג. לא צועק, לא מכה, לא משתולל, לא רב עם אנשים, לא משתגע. דברי חכמים בנחת נשמעים, אבל חס ושלום להפך. חז"ל אומרים, מי שעושה חילול השם, עליו נאמר, מסניעה יאהבו מוות. מי שמסניע את הקדוש ברוך הוא לבריות, שהוא אהב את המוות מהחיים שלו. לכן אני אומר, החיים יקרים, לא אלה ולא אלה, לא אלה ולא אלה, אבל אנחנו נריב בינינו. עכשיו אני אלך ברחוב ומישהו יצעק לי, דעתי מסריח, למה? מה עשיתי לך? אני סיפרתי לכם פעם, אני הייתי ביהוד, תעמותי, אני ביהוד כבר 30 שנה נותן שיעורים. אני הוצאתי נוער מהמיץ של הזבל. תעמותי, אני עשיתי תרומה למדינת, אנשים אומרים, מה תרמת למדינת ישראל? או, השתבח, שאין לכם מושג כמה אני תרמתי למדינת ישראל. אני, בזכותי, המדינה חייבת לי מיליונים, אם לא מיליארדים. אני, בזכותי, מנעתי מלא בני נוער להיות עבריינים שהמשטרה הייתה צריכה לבזבז על זה כסף. להוציא אותם, לרדוף אחריהם, להחזיק אותם בבתי כלא, עולה מדינה הרבה כסף. הייתי צריך להמחיר להפעיל מכבי אש, הם היו שורפים בניינים, פוצצים בלוני גז. מטורפים, אני אומר לכם, משוגעים, אני התעסקתי עם כל המטורפים. והיום יש להם בתים נאמנים בישראל, להוציא אותם מהעבריינות ומהפשע ומהסמים וממה לא. בקטנה אני אומר לכם, כמה מנעתי ממדינת ישראל צרות ואיסורים, כמה מנעתי שבתים לא יתרסקו, שלא ירצחו אנשים. כמה, תגידו לי אתם כמה. אתם יודעים כמה? מאות אלפים, עשרות אלפים, מאות אלפים, רק השם יודע כמה. אני לא יודע לספור אותם, ברוך השם. כן ירבה וכן יפרוץ. אבל אני רוצה לומר דבר אחד. רבותיי, אני יום אחד עברתי ביהוד. עברתי ביהוד ליד בית ספר תיכון ביהוד, תיכון מקיף ביהוד. שם הכיכר גדולה. זה היה שעה אחת בצהריים כזה, הם יצאו מהתיכון עם רכב. הייתה פג'ו 205 אדומה, אני לא אשכח אותה, עם גג נפתח. אוטו מלא, חמש חבר'ה בתוך האוטו. אוטו קטן, אבל היה מלא עד סוף. הגג פתוח, בנים ובנות, מסובבים מסביב לכיכר, אני הייתי ליד הכיכר, הוציאו את הראש מהחלון, טו, דתי מדוס מסריח, ונסעו. לא מכיר אותם, לא יודע מי הם. לא עשיתי להם כלום, ואם עשיתי זה רק טוב, ותראו מה זה שנאה שזורים בלבבות הילדים האלה. הרי זה ילד בן 17-16, מה הוא מבין מהחיים שלו, מה הוא מכיר אותי, מה הוא יודע על פאולי? הרי אם היה בא לשיעור שלי, הוא היה מתבייש. יכול להיות שהאחים שלו באים לשיעור שלי, אולי קידשתי את אחותו בכלל, אולי קידשתי את אחיו, אולי הייתי פעם בהשכרה שלו, הוא לא יודע כלום. ועל מה? כי יש כלי תקשורת שדואגים לזרות חורבן ושנאה בין בני האדם. ורבותיי, תדעו לכם, הדבר האחרון שאנחנו צריכים זה שנאה עכשיו. האחרון. רבותיי, עכשיו שעת צרה, אנשים סובלים, כמו שנתאחד ונעזור אחד איש את עירו, הוא יעזור ולאחיו יאמר חזק. עם ישראל כשיצאו ממצרים בורא עולם קרא להם את הים ל-12 שבילים. כל שבט הלך בשביל. השבילים היו בצורת יוטר. ככה. 12 שבילים לגוזר ים סוף, לגזרים, לא לגזר גזירה אחת, גזרים, הרבה גזירות. כל שבט עבר בזה שלו. רבותיי, קפאו תאומות בלב ים. אני אשאל אתכם שאלה. קפאו תאומות בלב ים, ראיתם פעם מים קפואים? קרח קפוא, ראיתם פעם? איזה צבע יש לו? לבן, שקוף או אטום? אטום לחלוטין, אי אפשר לראות. אתם יכולים לראות בקרח מצד לצד בחלומות בלילה. אתם יודעים?
אומר המדרש שהקדוש ברוך הוא עשה את ים סוף, שהקירות היו מים קפואים, עשה אותם שקופים כמו שמשה. בשביל מה? הקדוש ברוך הוא לא עושה ניסים סתם. הבורא עולם אוהב להעניק את העולם בהנהגה טבעית. למה עשה הקדוש ברוך הוא את הקירות שקופים? בשביל מה? אתם יודעים למה? רבותיי, אני אשאל אתכם שאלה. כשאתה בורח עכשיו מאויב, ואתה יודע שהאויב נושף לך בעורף, על מה אתה חושב עכשיו? תגיד את האמת, על מה אתה חושב עכשיו? רק לברוח! אתה חושב על עוד מישהו? חוץ משתך והילדים? מה אכפת לי? יש פה מיליונים! אתם יודעים מה אומרים חזן? שכל מי שעבר בים סוף התחיל לבכות. על מה אתה בורח? איפה שמעון? איפה לוי? איפה הם? ראה הקדוש ברוך הוא שזה כואב להם, והם בטוחים, בטח האחרים תבואו, רק אנחנו עברנו. עשה את הקירות שקופים שיראו שאל תדאגו, יש עוד שבילים, הנה הם שם, והם שם, והם שם. היינו, אח שלי! שמעתם איזה אחדות הייתה בתוך הים? ככה הם באו להר סיני. ככה הם קיבלו תורה. אחים לנשק! בצבא רבותיי, אנשים היו דוממים. מדממים, סליחה, מדממים. אתם זוכרים את השיר של הפצוע של יורם גאון, אה? פעם כבר הפסיקו, היו, אמרו שאסור לשדר את השיר הזה. כשהייתי ילד, אני זוכר, אסרו לשדר את השיר הזה ביום הזיכרון לחללי צהל, מכיוון שההורים היו שומעים של אותו חובש, וזה היה קורע אותם, אז אסרו לשדר את השיר הזה. אני לא אשכח את זה. זה שיר ששובר לך את הלב. ואתה שומע, רבותיי, על אותו חובש, איך מסר את נפשו, ואתה ראית את זה בכל מקום, ומי שלא ישכח, זה היה מלחמת לבנון השנייה, כמדומני, על אותו סרן זה היה, אני יודע מה, מפקד, שהם היו בתוך מערה, וזרקו להם פצצה בפנים, הוא שכב על זה. אבא לכמה ילדים, אני יודע, 7 ילדים. 5 ילדים, והוא התפרק לחתיכות, והוא הציל את כל החבורה. איפה יש כאלה דברים? תראו איזה יופי של עם יש לנו. למה נהרוס את זה? למה נעשה שנאה? תגידו לי אתם בשביל מה? מה תתרום פה שנאה? זה מה שרוצים אותם כתבים. את זה הם מחפשים, מביאים שמאלנים מחופשים עם ציציות כדי לעשות פרובוקציות, כדי לזרוע לכם חול בעיניים. ולמה אנחנו הולכים עליכם שעולה על זה מה שמשגע אותי? שירת הים! כולם הגיעו למדרגה של נבואה, שרים את אותם מילים. אז השיר משה ובני ישראל, השירה הזאת, השיר על אדוני כי גאו גאה, סוס ברוכבו רמה וים. עוזי וזמרת יב האילי לשועה זה אלי וענווהו לאביו הרוממנו. אחדות! שלמות! זו אחדות. כוחנו באחדותנו, תדעו לכם, אחים יקרים, לא ניתן להפריד. רוצים להוריד את הכוח של התורה, מה אתם חושבים? אתם רוצים להילחם בכל קדוש ויקר. הם יודעים שהבחירות מתקרבות, הם מנצלים את זה, הם בכוונה הולכים לריכוזים חרדים. אמרו לי שבשבת שעברה, הסתובבו ברחוב רבי עקיבא בבני ברק. תגידו לי אם זה הגיוני. מה יש להם לעשות שם? ברחוב רבי עקיבא, יום שבת, כולם מתפללים. 150 יסמניקים עולים, מי שמכיר את רחוב רבי עקיבא עלייה, עולים ויורדים בו, אבל מלאכי חבלה. עם עלות בידיים, רק שמישהו יעשה טעות. מה אתם רוצים? לתת לנו, להזכיר לנו את התקופות הכי אפלות בהיסטוריה, מה אנחנו פה? מה זה גטו? מה קרה פה? ליצור פרובוקציות, ודאי, שיהיה בלגן, יהיה רעש, מישהו ישתולל, יתחיל אש, ואז, הנה, עכשיו, הנה, יש לנו עכשיו סחורה לתקשורת, הנה, תראו מי זה הדתיים. מלא אנשים אומרים, אנחנו לא מצביעים יותר מול הדתיים, לא מצביעים להם יותר. אכלתם את התולעת שבתוך הפיתיון. כל הכבוד לכם. מראה שיש לכם הרבה שכם. עובדים עליכם בעיניים, זורקים לכם חול בעיניים, ואתם הולכים אחריהם כמו צאן לטבח. אחים יקרים, אני מדבר לכם בכאב. אני מפחד לחשוב על תוצאה כזאת שאנשים יעשו שטות, וביום הבוחר ילכו, יבחרו במשהו אחר, ולא יבחרו בתורה. אוי לנו אם זה באמת כמו הסקרים, השקרים שלהם, אני לא מאמין בהם בכלל. אני לא מאמין בזה, זה שטויות, הם מנסים ליצור מורך בלבבות. זה אחד העבודות. לשס יש רק 6. למה? כי, רק 6, טוב, אני לא מצביע להם. אין להם כבר מלך או חזוב. חבל על הכל שני, נתנו לזה מישהו אחר. חבר'ה, על הפעם ועל חמתם. הם יאמרו פן ירבה, ורוח הקודש אומרת כן ירבה. אתם יודעים ששס ומפלגות התורה הם כנגד כל הסיכויים, ושם אין שכן, יש סייעתא דשמיא. אבל אני קורא לך, לך, לכם,
תהיו חכמים. כל שתיתן אותו למקום שהוא לא של תורה, תדע לך שאתה בשמיים שותף לכל העבירות שהם עושים. והם מחפשים רק לעשות עבירות. לחלל שבת, להתיר נישואים אזרחיים, לעשות כל מיני דברים אסורים, מצעדי גאווה, מצעדי גיהנם, כל נועים בשבת, תחבורה ציבורית בשבת. אתם יודעים כל המצעים שלהם. מה המצע של ליברמן? ליברמן רק צוק את זה בכל רם יותר מאחרים, אבל הצעד השווה שבהם שכולם זה המיתוס שלהם, זה המוטו שלהם, על זה הם רוקדים. זה מה שאתם רוצים לבוא לשמיים, יגידו לך, אשריך, בזכותך פתחו קולנוע בשבת. אשריך גברת, היה תחבורה ציבורית, זה בזכותך, עשית חסדים, אנשים נסעו בחוף שבת, היה להם נכנסו על הים, לא הלכו ברגל מסכנים. בזכותך, כן, זה המצוות שאנחנו רוצים בשמיים. אני שואל את עצמי, את רוצה שיגידו לך, אשריך בזכותך היה מצעד גאווה, אשריך בזכותך מכרו חזיר בחנויות, אה? זה מה שאתה רוצה? או שיאמרו לך, או אשריך, אתה עמדת מול כל הרעש הזה, אתה לא עשית חשבון לכל הרעש הזה ששמעת, אתה ידעת שהם שם שקרנים והם אינטרסנטים, ואתה הלכת ושמת פתק למען התורה, ואתה הבנת שהם משקרים, והנה אתה בזכותך נבנה עוד מקווה ועוד מקווה ועוד בית כנסת, והיה כוח לתת עוד כסף בתלמודי תורה למורים שילמדו את הילדים תורה ולא ילמדו אותם כפירה שאבא שלהם בא מקוף ואמא שלהם הייתה אורנגוטן. בזכותך אח שלי, בזכותך, בזכותך גברת שהתגברת על עצמך והלכת ושמת, אז הנה יש, נפתח עוד מקום של תורה ונמנע עוד חילול שבת, כי לחרדים היה כוח, אז יכלו למנוע דברים. מה זה, זה בדיחה? מה, אתם חושבים שהמרן הרב עובדיה חלילה זה היה שחקן בימה? מה, הוא סתם אמר שמישהו יבוא לשמיים, יגידו לו, אתה פתחת מקוואות, אתה זה, אתה זה? זה היה, תמיד הרב אומר. מה, הוא אמר את זה בבדיחה? למה, הוא יגיד, ריבונו של עולם, מה סתם אומרים? אני לא עשיתי דברים כאלה. לא עשיתי. יגידו לך, אתה עשית, שמת פתק אחד, אתה זוכר? הפתק הזה ששמת נתן כוח לאותה מפלגה, קודם כל כשיש כוח למפלגה הזאת, אוטומטית, קודם כל זה שאין כוח למפלגה של, של, של נגד תורה. זה כבר כוח אחד. הכוח השני, קודם כל זה סומרה. עכשיו זה עשה טוב, זה עוד, עוד, עוד מקווה, עוד תורה, עוד עירת שמיים, עוד ארגוני תשובה, עוד ארגוני חסד. זה הכל מכוח החי, ידידי. פתק אחד, כן. פתק אחד, כמה כוח יש לו. אחים יקרים, אני לא באתי לדבר היום על בחירות, אבל אתם יודעים למה אני מדבר על זה היום? אני מדבר על בחירות שלא אין לנו בכי, שלא אין לנו בכי אחר כך. שאנחנו נבין, רבותה, אני רק רוצה לפתוח את השקר שמאחורי הדברים. אבל זה לא הנושא שלי היום, את זה הבאתי ככה במאמר המוסגר על הדרך. מה שאני רוצה, רבותיי, שנדע לראות, זה כל כך מרגש מה שאמרתי עכשיו. על מה הוא חושב כשהוא בורח מהאויב? איפה החבר שלי? איפה רובן? איפה שימון? איפה הם? גם הם פה! ריבונו של עולם! הנה, הנה, כך, כך, קירות זכוכית, כך. תראה אותם. תירגע, הכל בסדר. איזה דבר יפה זה. שבן אדם בשעת הצרה הוא זוכר גם את השני. בבעיה שלו, יש לו זמן גם לחשוב על מישהו אחר. איזה כוח זה. איזה עוצמה זו. איזה עוצמה זו, תגידו לי אתם. איזה תעצומות נפש, איזה אדם זה. יש לו זמן לחשוב על מישהו אחר. בשעה שכואב לו, הוא מתעניין בכאבו של השני. זה נקרא אחדות. רבותיי, היום שמעתי על מתנדבי עזר מציון. רבותיי, אלה מלאכים בצורת בני אדם. אני אומר לכם, מלאכים בצורת בני אדם. הם מתנדבים לילות כימים וימים כלילות. הם אומרים שהם לא רואים שינה בעיניים. הם נכנסים לתוך מחלקות הקורונה לחולים הכי קשים. רבותיי, מישהו סיפר לי, הוא היה איתי, שלום טלקר שיהיה בריא, היה איתי, נכון? שהיינו אצל עופר לנחם על אלה שנפטר, כמה זמן הוא סיפר לנו שהיה בתוך המחלקה? 2-3 דקות? רבותיי, אנשים מספרים, הם נכנסים עם החליפה הזאת, הרי זה חליפה כזאת, והכל חתום, אתה נחנק בפנים. רבותיי, המתנדבים מספרים שהם במינימום כל פעם 3 שעות עם החליפה. הם יוצאים מים, אומר אין זמן לשתות קפה, אין כלום, הם דואגים לאנשים בתוך המחלקות. למה את זה לא מראים על חרדים? למה? אישה מספרת, שמעתי אותה ברדיו, מספרת, אמא לילדים. אמרתי לילדים שלי, אומרת לי שנה, היא אומרת, שנה. אמרתי לילדים שלי, שנה תתרגלו שאמא לא איתכם, אמא תתנו מתנה את אמא, חסד, תתנו את אמא שלכם לאחרים שצרקוקים לה עכשיו. והילדים קיבלו את זה בהבנה, ילדים קטנים.
אמא הולכת ומתנדבת, הולכת לעבוד לעשות כסף, למה את זה לא מראים בטלוויזיה על חרדים? אפשר אולי להראות כמה נקודות יפות אצלנו? מה אתם אומרים? אולי יראו קצת את זקה? ואולי יראו את הארגון של, של איך קוראים להם, איך קוראים להם, של הצלה? הצלה ואיחוד הצלה עם האופנועים. בואו לשכונה שלנו בשבת, תראו אברכים על אופנוע נוסעים, מחללים שבת! אברכים, כן. כי הם הולכים להציל אנשים. באמצע הלילה, בשתיים בלילה, בשלוש, אין להם שינה. מתי צלצלו, הוא קם. בחינם, הם לא מרוויחים כסף. אולי מישהו יראה את זה. מה אתם אומרים? אולי אנחנו לא כאלה מכוערים כמו שהם מציגים אותנו? בחילוניות יש כאלה, תגידו לי. יש כאלה דברים שם? מישהו עשה ארגון כזה? חוץ מתנו לחיות לחיות, יש כאן תנו לבני האדם לחיות? יש מישהו שבנה כזה דבר שם? תגידו לי. יש להם כזה ארגון? יש להם ארגון עזרה ליולדת? עזרה למרפא? עזר מציון? גמח? של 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 כל תכשירים הרפואיים שיכולים להיות, מחמצן ועד קביים ועד כיסאות גלגלים. רבותיי, סבא שלי עליו השלום היה צריך חמצן, היה זקוק לחמצן, אז הלכו לשאול, אז ביקשו ים של כסף. אז מישהו אמר להם, מה אתם הולכים? הנכדים אמרו, סבבה, מה אתם הולכים? מה כסף? יש עזר מציון בחינם שנים עד שהוא נפטר שנים, היום זה שקל, רק על המילוי של החמצן וזהו. האחרים רצו סכומים אסטרונומיים. אצל החרדים הכל בחינם. גמח, מה זה גמח? גמילות חסד. יש דבר כזה בעולם ללא תורה, גמילות חסד? הלוואה ללא מטרת רווח. יש דבר כזה, הלוואה ללא ריבית? איפה? אצלנו אסור לקחת ריבית, זה איסור דאורייתא. אז יש גמח, אם גמח נותן לך הלוואה, עם זמן החזר, מה לקחת, מה החזרת? איפה יש דברים כאלה? למה כל הזמן מראים את השחור ואת השחור ואת השחור? מה, אצלם הכל מושלם? למה לא מראים שם את האלימות ואת הסמים ואת האלכוהול ואת המסיבות טבע ואת כל הבלגן? למה לא מראים כמה הרחוב רקוב? מה, הם לא יודעים? מה? ומה אני עושה? לוקח את בני הנוער ומיישר אותם? תבואו, תראו את האברכים שמוצאים אצלי בישיבה. מה עשית לו? בוא תשאל אותו מה עשיתי לו. הוא היה צריך להרביץ לי לפי דבריך היום. הוא רק מחבק אותי, מנשק אותי, הרב הצלת אותי. מה, אני משקר? מה, אתה יכול לעשות איזה משהו כזה שמחר מחותם לא יבוא לך, אגיד לך, שמה, עבדת עליי, הרסת לי את החיים? מה, כמה אפשר לשקר? שנים אני עובד בזה, אני לא מכיר אחד שבא אמר לי, הרסת לי את החיים. אני אומר שכולם רק מנשקים ומחבקים אותי, הרב, אין עליך, הרב, תודה רבה, הרב, הצלת לי את החיים, הרב, אתה עזרת לי בשלום בית, בזכותך אני חי, הרב, בזכותך אני לא בכלא, הרב, בזכותך אני לא מת, הרב, בזכותך אני לא בבית שוגעים, הרב, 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 הרב. אם הייתי יכול להראות לכם, רבותיי, רק לאגור עד היום, ואני לא צוחק, ואני לא צוחק, ורק זה אלה שכתבו את כל המכתבים ששולחים לי בחגים או בראש השנה ככה, מה כל אחד כותב לי, אמינו, הייתי עושה ספר באובי של דפי זהב. הרב, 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 הרב. לא, לא שאני בא עכשיו לתפוח לעצמי על השכם. רק להראות לציבור שתבינו, מלכלכים עלינו ויורקים עלינו ופוגעים בנו. בסדר, זה לא אכפת לי, אני ממשיך לנסוע הלאה. אני יודע שאני עושה משהו טוב. אני יודע שאני עושה את הדבר הכי נכון. אני הולך עם הקדוש ברוך הוא, בראש מורם. אני לא מתבייש מאף אחד ויגבה לי בו בדרכי השם. אדרבה ואדרבה, אני שמח. אני שמח. ואני רוקד, ואני אומר, ברוך אלוהינו שבראנו לכבודו ובדילנו מן התואים, וזיכה אותנו להבדיל את הבנים שלו מהתואים גם. שזכינו. אם זה שיעורים בימי שני, ואם זה שיעורים בימי שלישי, ואם זה שיעורים בימי חמישי, ואם זה שיעורים בימי שבת, ואם זה שיעורים במוצאי שבת, ואם זה בכלל שיעורים במשך השבוע בישיבה עצמה, לבחורים, ולנכנסים, וליוצאים, ובבתי אבלים, ובאזכרות, ובגיחות בארץ, ובכלל. בשיעורים שיש בדרך האתר שלנו, ודרך הדיסקים, ומה לא, והספרים. ועדיין אני חושב שזה ממש קטן. והלוואי וברור עולם יעזור לנו שנזכה באמת להופרץ את הים הבקדמה בצפון על בנגבה, לא בשביל שיגידו וואו. מצידי שלא יזכירו את השם שלי. רק שיכירו וידעו כל יושבי תבל. כי לך תכרה כל ברך תשבע כל לשון, רק שבאמת והאלילים כרות יכרתון, שיקרתו כל האלילים והשקרנים האלה, שהשם יקרות להם את כל
הכוחות והיכולות שלהם, מה שהם מסוגלים היום לעשות עם כל הכוח בידיהם, השם ייקח להם את הכוח מהידיים, לכל הרמאים האלה, שבמשך ההיסטוריה עשו שמות בשם הצדק והחופש, ואין אנשים שקלעו בני אדם ועשו צרות לאנשים יותר מהאנשים האלה. כל הארגונים האלה של יפי הנפש, אין אנשים יותר מפחידים מהם, תדעו לכם. וזה אני אומר. ועל מי צוחקים? על משה רבנו, אתם מבינים? הלכו עשו סרט, ארץ נעדרת, ארץ נעדרת, עם עין צריך, נעדרה הארץ. יושבים וצוחקים מהרב קניאבסקי, רבותיי, תגידו, אתם רציניים? לוקחים גדול דור ועושים ממנו ליצנות? תגידו, אתם חושבים שמישהו עושה את הדברים האלה, לא משחק עם החיים שלו? מה נראה לאנשים? אתמול היה, היום בעצם, היה ט"ו בשבט, נכון? היום זה היה פטירתו של מורנו ורבנו רבי ינון חורי עליו השלום, שהיה צדיק יסוד עולם, בנו של רבי חיים חורי עליו השלום. היו צדיקים בעלי מופת מפחידים. הגויים בתוניס, שהיו שומעים את השם של רבי חיים חורי, היו עומדים דום. דום. אתם יודעים מה זה דום? יום אחד רבי חיים חורי עליו השלום היה שם בתוניס, בג'רבה. והלך ברחוב, בן של איזה ישמעאלי אחד, לא סתם ישמעאלי, היה אחד מהבנים של השייחים שם, בלי להתבלבל, עמד בחלון והשתינה לרב מהחלון. שמעתם? הרב עשה ככה, והוריד את הראש והלך. הלך. אבל כשהרב הלך, הוא נשאר ככה. התאבן. והרב הלך. אבא שלו, מוחמד! איפה אתה? הוא לא עונה, לא מחפש אותו, פתאום רוב המחפש. למה אתה לא עונה? מי יענה לך? זה עכשיו נהיה כמו, איך קוראים לזה שם? יש את אלה, לא, יש את אלה שהם עושים אותם משאהבה, נכון? המוזיאון השאהבה. מה? כלום. תגידו, מה קרה לבן שלי? עם מי הוא התעסק? מה הוא עשה? הרב של היהודים, רבי חיים חורי, מה הוא עשה? סיפרו לו החברים שהוא התלוצץ וככה עשה. איך שהוא ככה, שהוא מוזיאון השעווה, נתן לו סתירה, אבל הוא לא זז, נתן לו פצצה, טיפש! רק העיניים שלו זזות, המקום שלו לא זז. סירת אצל הרב, כבוד הרב! מה אתה רוצה ממני? תעזוב אותי. הרב, תראה הבן שלי ככה. הוא אומר לו, בסדר. אם הוא ככה עושה לתורה, שישאר ככה. הוא לא יפה ככה? שישאר ככה. תצבע אותו. הרב נפל לו על הרגליים, נשק לו את הרגליים, בכה, התחנן. אמר לו, תקשיב טוב. אני הפעם מוחל לו. תזהיר אותו שבחיים שלו לא יעיז להתעסק עם תורה. לך, הוא חזר לעצמו ותזהיר אותו. הרב, אני ארסק אותו. הוא הלך הביתה, שבר לבן שלו את העצמות. איך שהוא בא, ילד קם. הרב אמר, לך, הכל בסדר. אתם יודעים מה זה? רבי חיים חורי עליו השלום, זה היה פחד אימים. הבן שלו, רבי ינון עליו השלום, היה פה בארץ, היה בבני ברק, היה מלמד משיבת כיסא חכמים. היה מפחיד, איזה יראת שמיים הייתה לו, זה פחד אימים. ואתמול הרב חדד סיפר, שמעתי פעם את הסיפור הזה, הרב חדד היה מהתלמידים שלו, הרב בישיבה שלנו, הוא סיפר שפעם רבי חיים חורי עליו השלום אמר, אתם רואים אותי? כמה שאתם רואים אותי, אני קטן ליד הבן שלי, הוא יותר גדול ממני. רק אני באלמא דאיתגליה, והוא באלמא דאיתקסיה, הוא אחד שמסתיר את עצמו. רבותיי, רבי חיים חורי עליו השלום הקים כולל בגבעתיים. סיפרתי לכם כמה פעמים את הסיפור הזה. ותקשיבו מה זה לשחק עם צדיקים. כמה פעמים סיפרתי לכם את זה. הוא עשה כולל בגבעתיים. אתם יודעים, גבעתיים זה לא אזור של חרדים, בלשון המעטה. זה גבעתיים. ולאט לאט, יש כולל, יש שיעורים, יש שיעורים לצעירים, יש חיזוקים, יש זה, זה. זה לא מצא חן בעיני אחד השכנים. מה זה פה? מה זה הדתה? מה זה החרדה? מה זה אני יודע מה? עוד איזה מילים? אני אראה להם מה זה.
היה לו רוטוויילר גדול, שנים אצלו, אתם יודעים כמה כלב נאמן לי ועליו. אז יום אחד הוא יורד למטה עם רוטוויילר, אומר, מי זה פה מנהל את הכל? מי זה הרב? בדיוק הרב, הרבי חיים, רבי ינון חורי, רב שלום, ירד מהמונית להיכנס לכל. הוא לא שיהיה הרב. שיהיה? רגע אחד. אתם יודעים, יש את הקליפס הזה? שיחר את הכלב, אומר לו, סיבו. תורף, בן אדם מבוגר, אתה שולח עליו כלב? מה, לאן? איפה הוא שכן? אבותיי, הכלב רץ בריצת עמוק. אתם יודעים מה זה רוטוויילר? אתה הולך איתו, הוא לוקח אותך, הוא שוכב אותך, אתה יכול להפיל אותך. זה חתיכת משקל, הוא שוקל איזה 60-70 קילו. שחרר אותו והוא רץ לרב. כולם, התלמידים עמדו ככה. היחידי שלא התרגש, זה היה הרב. תן לכלב מבט, הכלב הגיע עד אליו, התכופף, נתן סיבוב ורץ בריצה מטורפת לכיוון הבעל הבית שלו וקרע לו את כל הגוף. קרע אותו, לקחו אותו עם אמבולנס לבית חולים. קרע לו את הבשר. אחרי תקופה שהוא יצא מהבית חולים, הוא בא לרבי ינון וביקש מחילה, נשק לו את היד, חזר בתשובה. אמר, תראה מה זה הרב, איך יכול להיות דבר כזה? כלב שגידלתי אותו שנים, בחיים אני אכניס את הראש בתוך הפה שלו להזדגעת לי. ככה עשה, מה זה? איך אני איזה טיפה שהייתי? ואז חזר אותו יהודי בתשובה. אנשים חושבים שלשחק עם תלמידי חכמים זה בדיחה? אמרה במסכת גיטין, אומרת, על הפסוק אל תגיעו במשיחי ובנביאי אל תראו. מה זה אל תגיעו במשיחי? אומרת הגמרא, משיחי, מי זה? זה תלמידי חכמים. זה התינוקות של בית רבן. בנביאי אל תראו, זה תלמידי חכמים. מי שמתעסק איתם רבותיי, מכניס יד לאש. עכשיו, אנשים יגידו, הנה לא קרה להם כלום. אמרתי לכם כבר את זה עשרות פעמים ואני אומר עוד הפעם. הקדוש ברוך הוא לא ממהר לאף מקום. הקדוש ברוך הוא יש לו זמן תמיד לקחת את הבן אדם ולטפל בו. מי במוקדם או מי במאוחר. לא חלילה שאני מצפה לזה. הפוך, אנחנו מצפים שאותם אנשים יחזרו בתשובה ויקבלו שכל. אבל רבותיי, תדעו לכם, מי שלא ידע לעצמו, אתה לא משחק עם חברים שלך, וגם לא עם המשטרה, לא עם המשפט העליון, וגם לא עם אני יודע מה עם המוסד הישראלי. אתה משחק עם בעל הבית של העולם, שאצלו אין מסוב פנים ולא מקח שוחד. ואם מי שעושה טעות, משלם. משלם לרשע רע כרשעתו. ומי שמשחק עם הצדיקים, רבותיי, חזל אומרים מסכת שבת, שמי מתעסק עם הצדיקים, אין רפואה למכתו. לכן אני אומר, אחים יקרים, אתם בבית יושבים וצופים בטלוויזיה כמו תטלה, כאילו, מה אני עושה? אני רק מסתכל. אני עד פעם חוזר ואומר לכם, מי שרואה את התוכניות הסתה האלה על החרדים, ורואה את התוכניות שמדברים על גדולי ישראל, כמו ארץ נהדרת, כמו היהודים באים, כמו השדים באים, לא יודע איך קוראים לזה, דע לך, עצם הראייה של זה, קודם כל זה פוגם בנפש ושלך, בנשמה שלך, של הילדים שלך, זה בטוח. דבר שני, אתה הולך להיענש על זה בשמיים, ואני אומר את זה פשוט, החצוה הכי פשוטה בעולם. רצו להראות לי, הרב, תראה, מה עשו על רב חיים קניבסקי, איך אפשר לראות דבר כזה? אני לא מוכן לראות את זה, אסור לראות את זה, אסור להסתכל על זה. מה, נראה איך צוחקים על גדול דור? תגידו, אתם רציניים? מותר לראות דבר כזה? לא, תראה בשביל. אני לא רוצה לראות בשביל גם. אין מה לראות, אסור לראות, אסור לגשת לזה, אסור להיות מחובר להם. רבותיי, ידעו לכם, מה עשיתי? רק הסתכלתי. מי שיסתכל, נתן להם יד. אני אשאל אתכם שאלה, רבותיי. מי גורם להם לעשות את התוכניות? הצפייה, הרייטינג. הרי אם הם יראו שאף אחד לא רואה את זה, משקיעים בזה מיליונים, הם ימשיכו להראות את זה? ודאי שלא. מי נתן להם כוח? אתה הצופה, את הצופה. אתם תדעו לכם, אתם הולכים לשלם על זה יקר. אחים יקרים, אתם שותפים לפשע. אחים שלי, אחיות שלי, אני אוהב אתכם. אני מחחס על נפשותיכם, על חייכם בעולם הזה ובעולם הבא. תדעו לכם, אנשים יש להם צרות אחר כך, בודקים מזוזות, בודקים תפילין, תבדוק את הראש שלך, תבדוק. מה אתה מסתכל על הדברים האלה? וצוחקים על אבא ואמא שלך, גם היית יושב להסתכל. אם היו עושים צחוק ממך בטלוויזיה, גם היית יושב להסתכל. צוחקים על הקדוש ברוך הוא, אני משתגע, ואתה יושב לראות. מה? מה כבר נשאר יותר מזה? ואחרי זה תבוא לי ביום כיפור ותעשה, אשמנו, בגדנו, תקנה לי קל נדרה. איזה קל נדרה? מה אתה קונה? מה אתה עושה? אתה צוחק על הקדוש ברוך הוא, אחר כך אתה בא אומר סליחה, וחוזר חלילה עוד פעם, צוחק עליו. מאלה שאתה עובר עבירות, זה נורא והיום. אבל עובר עבירות לתאבון, קשה לך, אתה לא מחזיק מעמד. השם עוד יכול להבין אותך. אבל לראות אותך צוחק על התורה,
צוחק על המצוות ואחרי זה בא ומנשק את הספר תורה? יש בדרן כמוך בעולם הזה? צוחקים על התורה ואחרי זה בא בהכנסת ספר תורה, קונה ב-5,000 שקל הולכה, קונה רימונים ב-10, תגיד לי, על מי אתה צוחק? בא קונה פתיחת היכל, בא קונה, אני יודע מה, על מי אתה עובד? תגיד לי, על מי את עובדת, גברת? מה אתם חושבים, שאפשר לשחד את הקדוש ברוך הוא? לא, אני אתן צדקה והשם יעזור. מה זה השטויות הללו? לעשות צחוק מתורה, רבותיי, זה הדבר האחרון שכדאי לשחק איתו. איי, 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 רבותיי, דבר אל בני ישראל וישאו. צריכים לנסוע. רבותיי, זמן עכשיו זה לנסוע קדימה. לנסוע קדימה לכיוון המצוות. לנסוע ולברוח מהעבירות. מצד אחד, שאתה נוסע, אתה בורח מהמצרים שמאחוריך. צד שני, לאן אתה נוסע? לכיוון מעמד הר סיני. שמתם לב? סור מרע. לאן, לאיזה כיוון? לעשה טוב. זה מה שאנחנו צריכים עכשיו. מה תצק אליי? דבר בני עשרים ישראל, עכשיו זה לא זמן להאריך בתפילה או מלאריך שכוח. עכשיו לנסוע, לאן לנסוע? גם לים אני מוכן לקפוץ ולחנק, העיקר לא להיות במקום אווירה הזה שהייתי שם במצרים. אני מוכן למות. אתה מוכן למות, העיקר לא להיות באווירה? אתה לא תמות, אל תדאג, אני אפתח לך את הים. רבותיי, תבינו, הקדוש ברוך הוא רוצה אותנו חיים, לא מתים. ואתם הדבקים באדוני אלוהיכם, חיים כולכם היום. ביזת מצרים הייתה קטנה ליד ביזת הים. יונה נחפה בכסף, זה ביזת מצרים. ועברותיה ברקק חרוץ, זו ביזת הים. מה? אין כמו ביזת הים. אתם יודעים למה? כי כשהיינו במצרים, אז היינו במצרים. אבל ביזת הים, רבותיי, זה פה כבר מתנה של מסירות נפש. זה מתנה של קפיצה למים. וכפי שיש כמה מפרשים שהביאו, שים סוף לא נקרא מכה אחת. יש כאלה, פירשו שבאמת כל ים סוף נקרא מכה אחת. לא. לפי הקצב של בני ישראל, הם הולכים נקרא עוד קצת. הם הולכים נקרא עוד קצת. אתם יודעים איזה בסירות נפש צריך? אתה הולך טק, טק, טק. אולי לא יפתח יותר, אימאלה. עד שפחי, סע קדימה. סע קדימה. רבותיי, זה מראה גם לאדם על העבודה שלו. לפעמים אתה הולך בעבודת השם ואתה רואה, כן, עד כאן הגעתי, אבל פה חסום. תמשיך ללכת, הכל יפתח. תלך קדימה. סעו, סעו, ניסוע. רבותיי, אנחנו חייבים לברוח מהמצרים האלה. אנחנו משועבדים להם בנפש. זו הצרה שלנו. אנחנו משועבדים לטלוויזיה, משועבדים לכתבים, מאמינים בשמות מפוצצים. מה קרה לך? אתה יודע איזה כתב זה? אתה יודע איזה כתבת זאת? אתה יודע מי זה? מי זה? כופר באלוקי ישראל? מי? כופרת באלוקי ישראל? מה זה מי זה? מי זה? מה אתה... אני לא מבין, מה ההתלהבות מאנשים שהם נגד התורה? אני לא מצליח להבין איך אפשר להתלהב מאנשים כאלה. איך אפשר, רבותיי, לדבר עליהם בהרצה גלויה, כאילו, מי הם? מה הם יודעים לעשות חוץ מלחרחר ריב בין בני אדם? תגידו לי אתם. מה הם יודעים חוץ מלרדת על אנשים ולבזות קהלים שלמים? מה שקראתי לכם בשבוע שעבר, רבותיי, זה נורמלי? כתב בעיתון הארץ, כותב שהחרדים הם מסוכנים למדינה יותר מהחיזבאללה ומהטילים של, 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 של נסראללה. אתם שומעים דברים כאלה? הראשון שירים את הכפפה הזאת ויתחיל את האינטיפאדה החילונית נגד החרדים יהיה גיבור בהיסטוריה. אתם שומעים מילים של הסתה כאלה? ולהם אנחנו קוראים הגיבורים שלנו. בושה וכלימה לחברה כזאת. רבותיי, אם חברה בנויה על כאלה מתשתיות של אנשים שזה נקרא הגיבורים שלה, אלה שיודעים לעשות הפרד ומשול ולגרום לנזק כזה נורא של שנאת אחים, חס ושלום להביא פה חס ושלום לשפיכות דמים של מלחמת אחים, אז אני באמת לא יודע מה להגיד לכם. אם לזה קוראים הצלחה, אם לזה קוראים מנהיגים, אי לנו יום הדין, מה אני אגיד לכם אחים שלי? אז ישיר משה ובני ישראל את השירה הזאת, לא נאמר אז שר אומרים חזל, אז ישיר מכאן לתחיית המתים מן התורה, אז ישיר לעתיד לבוא משה רבנו ישיב איתנו ביחד שיר על השם כי גאו גאה סוס ורוכבו רמה בים. רבותיי, סוס ורוכבו, גם הסוס וגם הרוכב. למה גם הסוס וגם הרוכב? תקשיבו טוב מה אני אומר לכם. למה סוס ורוכבו? מה עשה הסוס? מה השם מעניש סוס? רבותיי, השם לא נותן עונש לאף אחד סתם. השם הרי נתן מתנות לחמורים, ונתן מתנות לכלבים. למתנות לכלבים הוא נתן בשר בשדה טרפה לכלב ותשליכון אותו, כי הוא לא חרץ לשונו ביציאת מצרים, אפילו שזה טבעו לחרוץ לשונו. לנבוח. הכלב שתק. והחמורים,
הגמרא במסכת בכורות, מפני מה נשתנו פטרי חמורים מפני סוסים וגמלים? מה קרה? למה עושים פדיון פטר חמור? למה לא פדיון פטר סוס? פדיון פטר גמל, פדיון פטר אני יודע מה, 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 מה יש לחמור יותר מסוס ומגמל? אומרת הגמרא, נשלם שכר טוב לחמורים. מה השכר? מה הם עשו? שכשיצאו בני ישראל למצרים, כל אחד יצא עם 90 חמורים לובים. אז הם סחבו לעם ישראל מסע, מגיע להם. אז השם לא נשאר חייב, גם לא לחמורים, גם לא לסוסים, גם לא לכלבים. אבל גם מי שעושה רע, גם השם משלם לו. מי עשה רע? סוסים. מה הסוס עשה? הוא עזר למצרי לרדוף אחרי היהודי. וגם על זה השם משלם. השם מטביע אותו. רבותיי, ואני שואל אתכם, מי שרואה טלוויזיה, את התוכניות האלה, למי הוא עוזר? לאותם אלה ששונאים את השם. אח שלי, אתה כמו הסוס, כמו הרוכב. אין מה לעשות, זה כתוב במפורש בתורה. לא אני המצאתי את זה. מצטער, לא אני אחראי על הטקסט. זה מה שכתוב בתורה שלנו, וזה מה שכתוב במדרש. אז אנשים יגידו, הרב זר אמר, חבר'ה, מסיר כל אחריות, לא אני אמרתי. אין לי כזה כוח להגיד את זה. זה כתוב, אתה שר את זה. וכולם מכירים את השירה. כל יהודי כמעט היה בבית הכנסת, אם לא היה, אפילו שהוא חילוני, אבא שלו לקח אותו בשבת, והיו הרבה ילדים חילונים שהיו בבית הכנסת בשבתות, ושרו, אז ישיר משה ובני ישראל, כולם שרים! השיר על השם כי גסוס ורחבו רמה בהם עוזי וזמרת יא והילי ישועה זה לי וענווהו אלוה אביו הרממנו אדוני יש מלחמה אדוני שמו מרכיבות פרעו וחילו ירב הים רבותיי בסופו של דבר תדעו לכם כל פרעו וחילו ירדו בים כל שונא התורה כל שונא השם כל אלה שקמו על השם ועל תורתו כל שונא ישראל בארץ ובעולם כולו רבותיי יקבוע הקדוש ברוך הוא חשבון עם כל אחד ואחד דעו לכם בעולם לא נשאר חייב לאף אחד לא נשאר חייב לאף אחד. אוי, רבותיי, אומר בלעם הרשע. בלעם הרשע. אוי, מי יחיה מסומו אל. מה אומר רשי? אוי, מי יחיה מסומו את אלה הדברים אל ליבו, כאשר יבוא הקדוש ברוך הוא לשפוט את בני העולם. אנשים, אני. עשה לי כל קל בג'ומו. אתה יודע מה זה? עכשיו אתה על הסוס, תכף נראה, אתה והסוס קשורים ביחד. רשי אומר שהשם לא נתן להם להיפרד מהסוס. הוא מחובר על הסוס, הוא והסוס ביחד, קשורה בו ככלב, מתערבבים ביחד במים. והשם שם במים על תוכנית של שחיטה. 1,000 סלד, 2,000 סלד, 3,000 סלד. המצרים מקבלים שם בתוך הים. לונה פארק אמיתי. קיבלו שם גלגל ענק וקיבלו קיר המוות. וקיבלו שם גם כן מכוניות מתנגשות ומכוניות מרוץ. וקיבלו שם, אני יודע מה, רכבת שדים ורכבת הרים. הכל הם קיבלו שם. הקדוש ברוך הוא לא נשאר חייב לאף אחד. וישאו. חיים יקרים וישאו. בואו ניסה קדימה. נברח ממצרים וניסה קדימה לכיוון מתן תורה. כל אחד ואחת מאיתנו. איש את רעהו יעזור ולאחיו יאמר חזק. כל אחד יגיד לעצמו, החלש יאמר גיבור אני. החלשה תאמר, זהו. הרב זר דיבר היום, הרב נכנסת לי ללב. הרבה פעמים אנשים וגברים אמרו לי, הרב נכנסת לי ללב, אתה לא יודע מה עשית לי. שינית לי, הפכת לי את הראש. הפכת לי את הראש. אני לא יודע להפוך ראשים. מצטער מאוד, לא באחריותי. רבותיי, מי שהפך לכם את הראש הזה? זה חוכמתו של בורא עולם, אני לא יודע כלום. כמו שאמרתי לכם, זה בדיוק כמו המיקרופון. עכשיו המיקרופון, אני דיברתי, אחרי השיעור המיקרופון בא אומר, חיי השיעור שלי. זה אותו דבר. אני, זה לא שלי, אני מיקרופון של התורה. אני אומר מה שהתורה אומרת. החיים יקרים, החיות יקרים, אני אוהב אתכם. דעו לכם רבותיי, תלמידי חכמים מרבים שלום בעולם, לא מרבים בלגן בעולם. אז אם אתם רואים אנשים ברחוב עושים בלגן, דרך זה לא תלמידי חכמים. אל תגיד לי זה דתיים, זה לא דתיים. אל תגיד לי, זה תלמידי חיים, תלמידי חיים לא מתנהגים ככה. אבל ראיתי כאלה, אז מה שראית, זה לא. תחפושת יפה. בעיה לשים זקן. יש אנשים שלהם זקן, יש להם כיפה, אין להם שום קשר ולא מקרי אפילו לתורה. הם לא מתפללים שחרית מיכה וערבית, אני אומר לכם. הם לא מברכים ברכת המזון. יש להם פה, השם ירחם. אני ראיתי כאלה, ואז מה? הוא גדל בבית כזה, והוא פרא אדם, אז מה? אז בגלל שופטים לפי מראה, נו באמת. בואו נפסיק עם השטויות הללו, רבותיי. בואו נהיה קצת אנשים יותר רציניים. בואו נהיה קצת יותר רציניים ונפסיק לחרחי ריב, נרבה אהבה, נרבה שלום. רבותיי, אם יש שלום, תדעו לכם, הקורונה תלך מכאן, אין לה מה לעשות פה. לא מוטציות ולא פוטציות, הכל יעוף מפה. יעוף ולא יחזור. נתחזק באהבת רעים, באהבת השם, באהבת תורה, באהבת ישראל אמיתית. אנחנו לא שונאים יהודים! וגם אם הם עשו טעות, אנחנו לא שונאים אותם.
אנחנו מבינים שהם טועים ומסכנים, כמו ששמעתי היום את הרב גפני. רק חבר כנסת חרדי אתה יכול לראות עומד על בימת הכנסת ומכה על חטא, ואומר אני מתחרט על מה שאמרתי. אני מבקש סליחה מאותה אימא, שאני אמרתי שהילדים האלה בבני ברק הם לא משלנו כי הם שבבניקים. אבל היום שהאימא התקשרה אליי ובכתה, אז הוא מספר, מעל בימת הכנסת, אז הוא אומר, התקשרה אליי ובכתה ואמרה לי, אתם נציגים שלנו בכנסת אומרים שזה לא משלכם, הרי זה הבן שלי, הוא היה בישיבה פעם והוא התקלקל ונפל לרחוב, כל מה שתדאגו להם להרים אותם בחוסר מס, אז הם עושים שטויות ושורפים אוטובוסים, ואז אתם באים ואומרים שהם לא משלכם, אומר האמא הזאת צודקת, אני מכה על חטא, אני הולך עכשיו לתקן את זה, אנחנו נעזור לעשות משאבים ולעשות הכל כדי לדאוג לילדים האלה שקוראים להם כביכול, צמוד להם שם שבאבניקים, מה זה השטויות האלה, מה זה שבאבניקים, כמו שלקחו אנשים שמסכנים, חסרי יכולת, קוראים להם הומלסים. מדביקים שם לבן אדם, תווית ולהתראות. מה זה שטויות האלה? מה זה הומלס? תדאג לו. תדאג לו. מה זה שבאבניקים? הוא ילד מסכן. אין לו תורה, הוא מסתובב ברחוב בחוסר מס, עם סיגריות, עם שטויות, עם אבלים. מגיע מכאן לכל השטויות שבעולם. בתלם וילד ישעמו, שעמו לדעת כל השטויות בתורה. זה אתה יכול לראות רק שחברי כנסת חרדים שיכולים לעשות דבר כזה. שלהודות על טעות ולהכות על חטא ולהגיד טעינו, אנחנו הולכים לכיוון אחר. אחים יקרים, כולנו יחד. נברח ממצרים, לאן? לאיזה כיוון? לכיוון הנכון. לאן? למעמד הר סיני. בהוציאך את העם ממצרים, אתה יודע מה המטרה? לצאת ממצרים, מה המטרה? לא מספיק סור מרע, צריך את ההמשך. תעבדון את האלוהים על ההר הזה. סור מרע זה לא מספיק, צריך גם ועשה טוב. אנשים אומרים, טוב, אני מפסיק לחלל שבת. מה עם מעשה טוב שלך, אח שלי? מה עם שמירת השבת? משמור את השבת, ללכת לבית כנסת, ללכת לשיעורי תורה, תחזק את הבית. רק ככה נוכל לעלות. ברור העולם יהיה איתנו, יבטל מעלינו מעל כל המסע וכל מקום שהם כל גזרות קשות זרעות. ויגזור לנו גזרות טובות, ישועות והצלחות. נזכה לראות בקרוב בעניין בית קודשנו ותפארתנו. ברור העולם יזכה אותנו כבר לשמוע באמת רבותיי שכל החולים מתרפאים בעזרת השם, רפואה שלמה, רפואת משפט הגוף. ובאמת, ברור העולם יעזור ש... די, די, די. כולם יחזור להם בעזרת השם הפרנסה בשפע והשלום לבית. והאור לפנים, והשמחה, והססון, נזכה לגאולה שלמה ובמהרה בימינו, אמן ואמן. אחים יקרים, אני עוד פעם חוזר ומדגיש, חזור והדגש. כל אחד צריך לדעת שבימים הללו, כמו שאמרתי, אחדות, לאחדות, לחזק. יש לך קליקים, תשלח לחברים שלך להיכנס לשיעור, שלח לחברים שלך לראות את השיעור, שלח לחברים שלך, חבר'ה, תכנסו לאתר קרבנו החדש, שהוא כל כך יפה עכשיו. כל כך יפה, עשינו אותו כל כך מפואר ומשוכלל. כנסו לאתר, כל כך הרבה שיעורים. שיעורים שלי בסייעתא דשמיא, שיעורים של הרב וקסלר, שיעורים של הרב רפאל אוחיון, שיעורים של הרב בנימין חוטה בהלכה, שיעורים של מרן, שיבדל חיים הרב חוטה, שיעורים של מרן הרב עובדיה יוסף. שיעורים ושיעורים מלא שיעורים, מלא תורה, מלא תוכן. חנות של קרבנו, אתה יכול לקנות ספרים. רבותיי, מי שאין לו את הספרים שלנו, חבל. חבל על הספרים האלה שלא יהיו בביתכם. ספר של רעך כמוך. כמה מחזק את מה שדיברנו עכשיו, את האחדות בינינו. אותי בשעות קשות אלה עכשיו צריך לקרוא את הספר הזה. ספר שמדבר על ושב ורפאל, איך לחזק, איך להתחזק בתשובה. הספר של, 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 של זרועות עולם. כל הדברים הללו, רבותיי, זה, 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 זה אוצר. כל אחד, אתה נכנס לאתר, נקיש, טק, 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 יכול לקנות את הספרים האלה בן רגע, וזה מגיע עד ללך, עד לבית. אם זה ספרים, אם זה דיסקים, אם זה מה שאתה רוצה, אם זה פדיונות נפש. הכל אתה עושה בלחיצה, בהקשה, נגמר הסיפור. ומי שרוצה גם לתרום, לעזור לישיבה, להיכנס לעשות הוראת קבע. שרם ואשר חלקם, רבותיי, ישיבה זקוקה לכם. בתקופה הזאת הרבה אנשים ביטלו הוראות קבע. לא פשוט. הרבה אנשים, קשה להם. רבותיי, אני אומר לכם, גם מי שקשה לו, קודם כל ידע, לא לבטל הוראת קבע. דע לך, זה מה ששומר עליך. זה שומר עליך ממחלות, מצרות, עליך ועל בני ביתך. דעו לכם, החזקת תורה לא מפסידים. כל אחד יראה איך לחזק את זה, איך לדאוג בעזרת השם לתרום לישיבה, לקמת הבניין, והשם יהיה איתנו, נזכה בקרוב לגאולה אמיתית ושלמה.